העלאת מסמך לעריכה. קיימת אפשרות להמיר מסמך קיים של וורד או פאורפוינט ולהמירו למצגת סווי. בכדי לעשות זאת, יש ללחוץ על התחל ממסמך בעמוד הבית של סווי. יש לבחור את הקובץ הרצוי ולאחר מכן ללחוץ על כפתור Open בתחתית. תהליך זה נמשך מספר דקות ויש להמתין עד לסיום העלאת הקובץ. הקובץ הועלה בהצלחה והוסב לסווי. כל הכותרות מהמסמך המקורי יופיעו בתיבות טקסט נפרדות ויאפשרו עריכה והוספת תמונות בהתאם.